אנחנו עם ריקוד שורות מאוד אנרגטי וכיפי של מושיקו הלוי, ריקוד נקרא הלו, ואנחנו עם פנים לחזית אל המוזיקה. המוזיקה מתחילה ואנחנו מחכים כמה תיבות ואז פונים. שמאל הזה מתחיל מאוד מאוד לאט, תנועות שטיפה מזכירות אולי טאי צ'י, שמאלה הידיים נמתחות, אותו דבר ימינה עם סגירה וידיים. פנים אל המוזיקה. ואז הידיים פונות ימינה ושמאלה, ויש לנו ארבע משיכות לכל כיוון, קודם שמאלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, זאת הייתה מעין הקדמה, ועכשיו הגענו לחלק המרכזי, זה אפשר לקרוא לזה אפילו מין פזמון של הריקוד הזה, שבאמת מגיע החלק של ההלו. אנחנו הולכים בשמאל שמאלה, אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, ימין, שתיים, שלוש, משקל, משקל, פעם שלישית, ומוסיפים סיכולים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סגירה, וטוויסט, 2, 3. זה היה בעצם הפזמון, הוא יחזור גם בהמשך. אנחנו עם החלק הראשון, יש לנו ברגל ימין, ימין, שמאל, ניטור, 1, 2, 3, 4, אותו דבר חוזרים, 1, 2, ושוב, ימין, ניטור. 1, 2, 3, 4 ושמאל, חוזרים בחזרה. שוב הסיכולים דומים למה שהיה לנו בפזמון. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, מרימים את ימין, ושלוש נגיעות בימין אנחנו עושים חצי סיבוב שמאלה. 1, 2, 3, ועם הגב כל החלק הראשון חוזר. 1, שמאלה, 3, 4, שמאל, אותו דבר. ושוב, ושמאל, והסיכולים, ימין, לעצור, להרים, ימין, שתיים, שלוש, ואנחנו חוזרים להלו, ימין, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שמאלה, אחת, שתיים, סיכולים, וטוויסטים, אחת, שתיים, שלוש. אנחנו ממשיכים לחלק השני, יש לנו נסיגה לאחור. דריכה על ימין, דילוג קטן על שמאל, ושוב דריכה על ימין, ואת זה אנחנו נעשה ימין, שמאל, ימין, שמאל, אני אדגים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שמאל. שלוש, ארבע. מושכים באלכסון, ימין, שתיים, שלוש, חזרה בשמאל, שלוש, ושמאלה, מעגל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חזרנו. משיכות עכשיו דומות, אבל ארבע, בכל רגל, ימין, שתיים, שלוש, ארבע, ושמאל, שתיים, שלוש, ארבע. אנחנו מוסיפים סיכולים, אחת, תה, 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 אחת, ולסגור. ארבעה סיכולים ואת הסגירה. ושוב יש לנו נסיגה לאחור, ימין, ושתיים, שלוש, ארבע, והגענו אל החלק הבא. ברגל ימין יש לנו דריכה. ושני צעדים, ציר על שמאל ימינה, ושני צעדים, ולאט, לאט, ושוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, לאט, לאט, זה חוזר ארבע פעמים, אחת, שתיים, לפנות, ואחת, שתיים, ימין, שמאל ימין, ציר, אחת, שתיים, מכאן באלכסונים יש לנו ניעות, אחת, שתיים, שלוש, לאט, לאט, שמאל, שתיים, שלוש, לאט, לאט, שלישי אותו דבר, ברביעי יש שינוי, אחת, שתיים, שלוש, דריכה ואנחנו פונים שמאלה, וכל החלק הזה חוזר עכשיו כשאנחנו עם הגב. ימין, אחת, שתיים, לפנות, אחת, שתיים, לאט, לאט, ושוב, אחת, אחת, שתיים, ימינה, אחת, שתיים, לאט, ושוב, ימין, ולפנות, לאט, לאט, פעם אחרונה, ועכשיו הניעות, אחת, שתיים, שלוש, לאט, לאט, אחת, שתיים, שלוש, לאט. לאט, שלישי, וברביעי פונים, מוסיפים סיכולים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לסגור, טוויסט, ומפה אנחנו חוזרים חזרה לראשון, זה, נזכר ביחד, 4 פעמים מצד לצד, ושמאל, וסיכולים, 1, 2, להניח, להרים, 1, צד שני, אותו דבר, ימין, ניטור, שמאלה,
בשמאל אותו דבר. ימין. ושמאל. וסיכולים. אחת, שתיים. להניח, להרים. ומפה הלו, שמאלה. חזרנו ממש ממש כמו להתחלה. אחת, שתיים, זה סיום הריקוד. והסיכולים מצד לצד. סגירה, טוויסט. שתיים, שלוש, ועל שמאל, וסיימנו.